Israel Philharmonic has been in the fabric of Israel society ever since the inception of the country. There was a quartet of the Israel Philharmonic playing when Ben-Gurion announced State of Israel. אוניברסיטת בר-אילן מעניקה תואר דוקטור לשם כבוד לתזמורת הפילהרמונית הישראלית, בזכות תרומתה הרבה להעשרת התרבות הישראלית. התזמורת היא נקודת מפגש לכישרונות מוזיקליים בינלאומיים, ומהווה מופת למצוינות עבור דורות של שוחרי מוזיקה ומוזיקאים. בהופעותיה הרבות בעולם משמשת התזמורת שגרירה נאמנה של מדינת ישראל ונושאת את מסר השלום והסובלנות. תזמורת הפילהרמונית הישראלית היא בעצם ספינת הדגל בכל מה שקשור למוזיקה קלאסית במדינת ישראל. אנחנו בין התזמורות המובילות בעולם, ולהבדיל מהרבה תזמורות אחרות, אנחנו התזמורת של מדינת ישראל ושל העם היהודי בתפוצות. We are filling people's hearts and bringing people together. And that's why it's the greatest honor to have even thought of giving my colleagues this honor. החותם שלנו בשאיפה וביכולת לבצע דברים ברמה מקצועית גבוהה ביותר ומצוינות, זה שם המשחק.